Идите, моя маменькина, ты моя сладкая девочка. Идите, моя сладкая. Идите, маменьки, идите, гуляйте. Идите, моя маменькина. Сегодня, смотри сюда, сегодня 6 ноября 2015 год. Сегодня 4 месяца, маменькина. Как меня привели к тебя к себе. סמוך לחומרים שבדרום הר חברון השליחו פלסטינים בקבוק תבערה אל כלי רכב ישראלי, איש לא נפגע. חזרתנו בשטחים בפרט בית מוסרת עם בסריקות שעשו כוחות צה"ל באזור, נמצא מספור של עוקפי תבערה ואבנים מוכנים בוושינגטון אומרים כי הנשיא אובמה אינו רואה אפשרות להתקדם בשנה הקרובה. Идите, моя девочка. Идите, моя девочка. שני הצדדים יכולים לנקוט כדי להרתיע את המתיחות ולהבטיח את נימוסו של פתרון שתי המדינות בעתיד. עברו כמה מיועציו הבכירים של אובמה בתדרוך לכתבים בוושינגטון לקראת פגישתו עם נתניהו בשבוע הבא. במסגרת ההכנות לפגישה נועדה היועצת לביטחון לאומי סוזן רייס בבית הלבן עם עמיתה מישראל יוסי כהן. הצעת השניים דנו בייעוצים המשפטיים לישראל ובדרכים שבהם תוכל ארצות הברית להמשיך לסייע לישראל להבטיח את יכולתה להגן על עצמה. עם זה, סגנה של רייס, בן רודס, אמר כי אין לצפות להכרזה על חבילת הסיוע הביטחוני החדשה לישראל במהלך ביקורו של נתניהו בוושינגטון, משום שהדיונים בנושא עדיין בשלב מוקדם. בקולות בממשל העריכו כי חבילת הסיוע תסתכם ביותר מ$30 מיליארד ותכלול מערכות נשק מתקדמות. את הדברים מסר כתבנו בוושינגטון נתן גוטמן. מבינים כי ראש הממשלה נתניהו לא אמר את שר החוץ האמריקני קרי שהוא מתכוון לשקול מחדש את תפקידו של רם בראש בראש מערך ההסברה הלאומי, אלא רק כי יטפל בנושא עם שובו לארץ מביקורו בארצות הברית. כמוסר כתבנו המדיני ולכן המדובר שר החוץ בוושינגטון כי השר קרי שוחח עם נתניהו והביא ממנו שהוא מתכוון לשוב ולשקול את המינוי עם שובו לישראל. Идите, моя путька, идите, моя маменькина. Идите, моя девочка. ראש הממשלה נתניהו אמר אמש כי הדברים שכתב ברק בפייסבוק על הנשיא ריבלין, על נשיא ארצות הברית אובמה, על שני ציבור בארץ ובארצות הברית, אינם ראויים ואינם משקפים את עמדותיו ואת מדיניות הממשלה. ברק לא ייסע עם נתניהו לארצות הברית, והשניים ייפגשו עם שובו של ראש הממשלה. Вот так, вот так. Вот так, маменькина. Несли. הטלוויזיה הרשמית של סין שונה בסוגיית ים סין הדרומי הוזכר בעקבות ביקור של נשיא סין שי ג'ינפינג בווייטנאם. בים סין הדרומי יש סכסוכים טריטוריאליים בין כמה מדינות הגובלות בו, בהם סין, וייטנאם, טייוואן ומלזיה. Открывай двери, открывай, там ключик. Открывай двери, вот так. Вот так, маменькина, открывай двери, девочка. Вот так. בכל עסקה שיגיעו אליה שתי המדינות על מתן פיצוי לנשים קוריאניות שהורצו לשמש שטחות פנים בבתי כושר של צבא יפן בעת מלחמת העולם השנייה. המנהיגים של קוריאה הדרומית ושל יפן התחילו לפני כמה ימים כי יפעלו ליישב את המחלוקת הנמשכת כבר עשרות שנים. דובר של משרד החוץ בפיונגיאנג אמר כי גם בקוריאה הצפונית יש נשים שנפלו קורבן לניצול מיני בידי חיילי צבא יפן בעת המלחמה. Помойся, сегодня у тебя 4 месяца, как ты у меня. Да, 6 июля ты у меня. Да, 2015 год. Да, маменькина, 2015 год, бубаля. Идите, моя путька, лети моя. Вот так. Открой двери, открой. Ну, где ключики? Где ключики? Где ключики? Почему ты не открываешь двери, а? איך חסכתי 25% מהוצאות החשמל? עברתי מיבשת טיסה של פסגה. רוצים גם אתם? רוצים 963